את לא צריכה להתאפק. מה שאני מחפש בך, חבל לשרוף את כל הכיס על מותגים מפוצצים, כי את הכי יפה בג'ינס, צמודים לגוף משופשפים, תהי כננסי זרות, שלחי אליי פשטות וחום, כי זה כל מה שאני מחפש בך. בימים ההם בזמן הזה בחנוכה באיזשהו בית קפה, אסור לי להגיד בגלל הפרסומות, אבל אווירה נחמדה, אפילו הדליקו לי נרות, ותנחשו מי הדליק את הנרות. כן, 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 עידן יניב שלנו. אבל לפני שאנחנו נשאל אותו, אנחנו רוצים לראיין סתם כמה בנות מהפורום, מה זה סתם? בנות לא סתם. ובוא נשמע מה הן יודעות על עידן. שלום לך. שלום. איך קוראים לך? רותם. רותם, מאיכן את? טבריה. טבריה, מי טבריה? באת עד לפה? שעתיים נסיעה, אתה מבין מה זה? בת כמה? 15.5. 15.5? מה מיוחד בעידן משאר הזמרים? וואו, הוא נותן יחס מדהים, חבל על הזמן, בחיים לא ראיתי דבר כזה. שמתי לב שבאמת כל הכנס הזה בכלל הוא יותר מורכב מבנות המין היפה. זאת אומרת, לא אנחנו, אנשים, הבחורות. איך קוראים לך? אורל. אורל, מחנה. מהזריקה. למה את מסמיקה? ככה אני. אוקיי, מה את יודעת על עידן שאנחנו לא יודעים? שהוא חמוד, שהוא מקסים, אנחנו מתים עליו. והצלחנו להגיע למוקד, אל נופר, הלא היא מנהלת הפורום. מה את יכולה לספר לנו על עידן שאנחנו לא יודעים? הוא בן אדם מדהים, יש לו את היחס הכי טוב בעולם. ואין עליו. איזה שיר את הכי אוהבת? חכי לי. חכי לי? אפשר לשמוע שורה? חכי לי, גם כשהימים יותר קשים, תראי שעוד נצליח להגשים את כל מה שאנחנו מרגישים. או, הנה הגענו סוף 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 אל עידן יניב. הלו, עידן יניב, מה נשמע? מה המצב, מה קורה? לפני שאני אתבלבל, קטגוריה, אתה מועמד בטקס אמי בכמה קטגוריות? חביב הקהל, קליפ השנה, שיר השנה, תגלית השנה. וזמר השנה. זהו, ארבעה או ארבע קטגוריות. ארבע קטגוריות. מספיק! איפה אתה חונה את הרכב שלך האמת? פה ממול בחניון. איך ההרגשה? האמת שקשה להקל את זה, אבל כי אתה יודע, כל פעם זה כאילו בתוך העבודה, בתוך העשייה, אז ברור שהם מקבלים את כל הפרגון מהקהל וכל ההצבעות וכל המועמדויות מכל השופטים ומי שבחר מכל הוועדות, מקבל את זה בהמון המון אהבה, וזה כיף אחי, זה כיף, אין, אתה יודע. אתה יודע שהרעיון הזה הוא מאוד חשוב, כי יכול להיות שאני מראיין פה את זמר השנה וקליפ השנה, זאת אומרת, זה... הלוואי, הלוואי, אני... הלוואי וזה יקרה. תשמע, קודם כל, בכלל, העצם המועמדות, כבר אני מבחינתי כאילו שמח מזה, ואתה יודע, אבל אין כמו לקחת הפטיש הביתה, כאילו. ולקחת כמה פטישים הביתה, בכלל. זה יוצא במולדת של סבא שלי, אז... אתה יודע שהפריצה שלך הייתה מטאורית, אף על פי שאתה ותיק בתחום. מתרכז רק שוב פעם בכל האהבה למוזיקה ולא מה שעוטף את זה מסביב. יש המון פיתויים והמון, אתה יודע את זה, אני לא צריך לספר לך, יש המון ווג'רה סביב המילה הזאת, מוזיקה, במיוחד פה בארץ. וסביב המוזיקה והז'אנר, הפופ, ים תיכוני, ישראלי, איך שכבר לא קוראים לזה. אז לא יודע, אוהב להתעסק כאילו במוזיקה, משאיר את כל השאר לאנשים שזאת העבודה שלהם. אני חושב שהם עושים את זה טוב מאוד. האם לעידן יניב יש חברה? אני אסביר לך משהו באמת. הדבר הראשון שלמדתי, כשנכנסתי לתחום,
זה שיש דברים שכדאי שתשמור על עצמך. אז יש לי דן יניב חברה או לא? אפרופו, נתבשרתי עכשיו שכאילו ב-20 לחודש, נכון? נתבשרת על שיא ההורדות ברינטונים, בסלולריים? נכון, נכון מאוד. מה זה הכי יפה? ביום, זהו, ביום, לא, לא, ביום הולד שלי שהייתי בן 21, באתי לשם לפני חודשיים, פחות מחודשיים, קיבלתי פלטינה, מעל 40,000 הורדות, תכנים שלי מאלבום החדש, רק ברשת פלאפון, וב-20 לחודש, דצמבר, חודשיים עכשיו, כאילו אחרי חודשיים, אני מקבל לפלטינה כפולה, מעל תכנים מתוך האלבום חכי לי, אלבום החדש. יש ידידה לעידן יניב? שהיא שינה אצלו? מה איתך, אורי? עזוב, דבר. בסדר, מה נשמע? האם עידן יניב עשיר? מעדיף להיות מאושר מאשר עשיר בעין. אתה חושב שזה הכי חשוב. עידן יניב מחפש חברה? לא מחפשים אהבה, אחי. זה אמור לבוא לבד, לא? אתה עוד גר עם ההורים או שאתה גר לבד? גר עם ההורים, בכיף. איך ההרגשה? כיף. אתה יודע, אני ראיתי אותך... יש, אתה יודע, יש תמיד, כאילו, תמיד הכל כזה, תמיד דואגים לך, מפענקים אותך, אין כל הגמורים. לא יודע, כאילו, לפחות עכשיו, בתקופה הזאת. והחברה מסתדרת עם זה? כולם מסתדרים עם זה. לא רק החברה. כתיבה, הלחנה, מעניינת אותך? כן, אני עושה את זה. אני כבר עושה את זה 5-6 שנים, למרות שנכנסו רק שני שירים עד היום שלי לשני אלבומים. אחד הסינגל הראשון מבקש רק לשמוח מילים שלי, באלבום הזה הלחן שלי, לשיר רגע לפני. ואני תמיד כותב, אני תמיד מלחין, אבל בקטע של ללמוד את זה אולי בעתיד יש מצב שנלמד את זה ככה באופן יותר מקצועי. בינתיים אני מביא את כל הדברים מתוך עצמי, מתוך הרגש, לא מתוך למידה או... ולשאלת השאלות. איזה שיר... חברה, סתם. איזה שיר אתה הכי אוהב? משלי, אני חושב שאני מאוד מאוד מחובר, אני אוהב את כולם, אבל אני מאוד מאוד מחובר לחכי לי. שם הנושא, שם השיר, שם הנושא של האלבום החדש. שיר שכתב לי דוד אור, מילים ולחן. פשוט היו כמה רגעים, גם בתוך אולפן, גם אצל דוד בבית, זה רגעים ככה שפשוט נשברתי, כאילו, רגעים שהתפרקתי בפנים ואמרתי, זהו, זה... איזה זמר אתה הכי אוהב? וואי, וואי, איזו שאלה. יש המון, יש מייק ברנט, יש... אני יודע, אקסל רוז, פרדי מרקורי. משהו פה מהארץ. וואי, יש מלא, יש את זוהר, אישי, בועה שרבי, אייל, אייל גולן, כן, זוהר גובי שלוי, לא שולח את החוט הזה. מה יש מלא, בועה שרבי, אמיר בניון, רמי קליינשטיין. מה אתה אומר על הזמרים החדשים? אני אוהב את היהודים, אני אוהב את סינרגיה, אני אוהב את... מה אתה אומר על הזמרים החדשים, משה פרץ, רז חדד? הם בערך אותו גיל כמוך, נכון? אני תמיד יוצא הכי קטן, תמיד. לא משנה איפה, לא משנה, בכל התחרות שהיינו אז ביחד, תמיד גם הייתי הכי ילד. הייתי באיזה פער של עשור מכולם. אנחנו בערך אותו גיל ואני מאוד אוהב אותם, אני פוגש אותם הרבה. אני אוהב את המוזיקה שלהם, אני חושב שהם עושים את המוזיקה הזאת על הצד הטוב ביותר. הם יודעים לעשות את זה כמו שצריך, ואתה יודע, הם לא צריכים אותי בשביל שיש תוצאות בשטח. עד כאן הרוני מדן יניב שלנו בכנס המעריצים, כאן בחנוכה, אי שם, באיזה בית קפה נחמד וסולידי בתל אביב. ממני אורן דהרי, תודה רבה. שיהיה לכם חג חנוכה שמח, המון אהבה, המון בריאות, אושר ואור בחיים. תודה.